צמוד למושב מטה, נובע מעיין פה בתוך נקבה. זורם בהתחלה לבריכה אחת, רחבה, קצת בוץ בקרקעית, אבל איזה קסם של מקום. אבנים מסביב, גזע עץ מעל המים. יש פה רחבה פתוחה כזאת שאפשר לשבת. ומכאן, דרך צינור, כל בתוך בוסטן של העצים, יש פה עץ תאנה עצום, יפהפה. תראו, המים זורמים פה בצינור בין העצים. תראו מה מסתתר שם למטה. בריכה קטנטנה, אבל היא פשוט יפהפייה. אין רואי ואין עוז.